שלום עקיבא, מה שלומך? אני עדיין בשוק מהעז השחורה ומהג'מוסים, אז... וכמובן במתח ממה יהיה אצלך בתוכנית, אז פשוט בוא... חרגת בחצי דקה לתוכניתי, מחר תחזיר לי, תעביר אליי חצי דקה קודם, בבקשה. בדיוק. דה, זה ביניכם. תודה, עקיבא. העולם היום, אנחנו מתחילים בין היתר, נהיה עם הסיפורים האלה. סין מודיעה היום על שינוי דרמטי במדיניות הילודה שלה. מעתה יורשו זוגות להביא עד 3 ילדים במקום 2. למה דווקא עכשיו, ואיך מדיניות הילודה השפיעה על החברה והכלכלה הסינית? בדיוק היום לפני 100 שנה נכנסו פורעים לבנים לשכונה השחורה והמסגשגת בטולסה, אוקלהומה, ובמהומות הללו, יש שיגידו פוגרום, יש שיגידו טבח, נרצחו 300 בני אדם, מרביתם שחורים. נחזור אל הטבח הזה כדי לברר מדוע לאורך כל כך הרבה שנים הוא פשוט נמחק מהזיכרון, על אף שלאחרונה הוא דווקא חוזר ביתר סט אל השיח האמריקני. וגם 228 שנים קיים המוזיאון המפורסם בעולם, הלובר בפריז, אבל רק עכשיו, לראשונה בתולדותיו, נבחרה אישה לעמוד בראשו כמנהלת. מדוע זה לקח זמן כל כך? והאם נשים בתפקיד הזה הם לא רק שינוי סגנוני, אלא גם שינוי מהותי שמשפיע על אופי המקום? קודם כל, אנחנו אל העדכונים הפוליטיים. מיכאל שמש, שלום. אתמול ישבנו כאן ואמרנו, בנט הולך להודיע על הצטרפות ללפיד לממשלת השינוי. זה קרה. נראה שיש מקלות בגלגלים ברגע האחרון, איזה בעיה עם גנץ. מה זה בעיה, ובעיקר עד כמה זה אקוטי ונראה שיכול לפוצץ את העסק או רק... הורדות ידיים. אז תראה, מואב, יש פה שני דברים. דבר ראשון, יש את המקלות בגלגלים, שזה סיפור אחד, והסיפור השני זה הזמן. וכששני הדברים הללו נפגשים יחד, בהחלט, בהחלט עשויות להיווצר בעיות, והייתי אומר גם בעיות משמעותיות בדרך להקמת הממשלה הזאת. אז נתחיל באמת בדברים הפשוטים, הדברים הטכניים, הריבים של הרגע האחרון, בריב מאוד גדול עם כחול לבן, שכבר שבוע לא סוגרת את ההסכם שלה מול גוש השינוי, בגלל, בעיקר בגלל דבר אחד, בעיקר בגלל שלא קיבלו לידיהם את תיק החקלאות. הם מאוד מאוד רוצים את זה. כחלק מהנאמנות שלהם הבלתי מתפשרת לגוש מתנגדי נתניהו, והעובדה שהם היו נאמנים מההתחלה ועד עכשיו, והיו מוכנים לוותר על הרבה, הם גם מסתכלים על השלל, צריך להגיד בצדק, שקיבלו יתר השותפות, יתר המפלגות, והם אומרים לעצמם, וואלה, זה המעט, זה תיקים קטנים. אמנם קיבלנו את תיק הביטחון, אבל מדובר פה על תיקים קטנים נוספים שאנחנו צריכים לקבל. לאן זה הולך להרחתך? ועל זה הם מתעקשים. לאן זה הולך להרחתך? והיום ליברמן כבר אומר, take it or leave it, מבחינתי ההצעה הזאת. תיק החקלאות אצלי. ולכן לאן זה הולך להרחתך? ובינתיים לפחות בני גנץ לא נכנע. הוא בהקשר הזה מראה בינתיים עמוד שדרה. בפעם השלישית, מיכאל, לאן זה הולך להרחתך? אז, ועכשיו רציתי להגיד שנייה, שזה מתחבר למימד הזה של הזמן. כן. כי אם זה יימשך יותר מדי זמן, מואב, ומה שאנחנו מבינים, יושב ראש הכנסת יכול לעכב את ההצבעה לממשלה החדשה בעוד כמה ימים מעבר לאותו שבוע שעליו אנחנו מדברים כל הזמן, ברגע שזה יהיה יותר משבוע, ויהיו עוד קצת ריבים, וזה יימשך, זה ייגרר, אז באמת זה עוד יכול להתפספס, אבל... זה כמובן תרחיש מרחיק לכת, כי הרכבת כבר יצאה מהתחנה, והסיפור הזה נראה קרוב מאי פעם לסגירה סופית. ממשלת שינוי בראשותו של נפתלי בנט. עדיין לא שם, אבל מתקרבים. מיכאל, תודה. עכשיו אנחנו אל העולם, עכשיו אנחנו אל סין. במשך עשרות שנים הוא נגע שם בסין מדיניות הילד האחד. רק לפני 5 שנים בלבד בוטלה ההגבלה הזו, ולזוגות הסינים מותר להביא 2 ילדים. והנה היום, החלטה דרמטית בבייג'ינג, היתר של הממשלה להוליד גם 3 ילדים. על הסיבות וההשלכות של ההחלטה הדרמטית הזאת, אנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור דורון אלה, חוקר סין מהמחלקה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטה העברית. שלום. שלום. למה פתאום מה שהיה ילד אחד וקפץ לשניים, תוך 5 שנים שזה כלום, קופץ להיתר ל3 ילדים? אז הסיבה הראשונית, העיקרית, היא באמת הזדקנות של האוכלוסייה. לפני משהו כמו כמה שבועות יצא איזשהו דוח חדש לאחר סקר של האוכלוסייה בסין, ובאמת ראו שהצמיחה מבחינת האוכלוסייה היא איטית יותר ממה שחשבו,
ואפילו אולי יש הצטמקות של האוכלוסייה פעם ראשונה באמת אחרי הרבה מאוד שנים. והחשש הוא באמת שההצטמקות של האוכלוסייה, או אם לא יביאו מספיק ילדים, הכלכלה לא תצמח מספיק מהר, ובאמת הפיתוח של סין לא יגיע במהירות כפי שהם רוצים, והם יצטרכו באמת לדאוג ליותר ויותר מבוגרים, אני מדבר 60 פלוס, לדאוג להם לפנסיה, לדאוג להם לכל מיני עניינים בריאותיים. כלומר, אם קודם, בשנות ה-70, החשש היה מפיצוץ אוכלוסין שלא יהיה איך להכיל כל כך הרבה פיות, עכשיו זה יתחלף שלא יהיה מספיק ידיים עובדות לחלקל את האוכלוסייה הזקנה שתצא ממעגל העבודה. בדיוק, בדיוק. בשנות ה-70 ולפני שנות ה-70 חשבו שבאמת אוכלוסייה גדולה זה עוצמה. ולכן באמת קידמו את הדבר הזה של להביא כמה שיותר ילדים. אחרי זה באמת הבינו שיש להם בעיה של ביטחון מזון, מה שנקרא. הם לא יוכלו באמת להכיל ולהשקוט את כל האוכלוסייה הזאת, ולכן בעצם קידמו את המדיניות הזאת החל משנות ה-80. לקראת 2015 באמת הבינו שיש פה איזושהי בעיה שבאמת צריך לקלקל את כל המבוגרים. וצריך גם לבנות מערכות שבאמת יתמכו בדבר הזה. אוקיי, אני רוצה שנראה תושבת, כאילו אזרחית סינית, שבכלל אומרת, יש בעיה, אנחנו בכלל לא בטוחות שאנחנו רוצות יותר מילד אחד, ודאי לא יותר משניים, הנה.大多数抚养孩子都是女生占的大多数，而且这个社会也没有给太女生太多的那体量，所以就导致女生其实如果说男生能做的更多，或者家庭能给就是刚生育的女性更多的关怀的话，其实好多女生是可以生二胎的，因为毕竟还希望孩子有一个兄弟姐妹会好一点。但是再想想大环境，再想一下实际的，就不太想生二胎，三胎更不可能。 כל הסיפור הזה של ההתערבות הממשלתית במדיניות הילודה, כן? יצרה המון בעיות, גם כשניסו להגביל ועכשיו גם כשמנסים בעצם להתיר. אז נכון, כשניסו להגביל זה באמת יצר בעיות של מגדר. כן, הרבה מהאזרחים הסינים, בעיקר כפריים, העדיפו שיהיה להם בן זכר. מסיבות תרבותיות, הרבה פעמים האישה שהיא נישאת לגבר, היא עוברת למשפחה של הגבר ומטפלת בהורים שלו, ולא נשאר מי שיטפל בהורים שלה. ולכן זה גרם הרבה פעמים להפלות, מתי שהם גילו שזו בת, הפילו ובעצם נכנסו להיריון שוב כזה שזה יהיה בן, וזה יצר איזושהי בעיה של פרשים במגדריים באוכלוסייה הסינית. יש בסביבות ה-35 מיליון יותר גברים מאשר נשים, הם צריכים למצוא קלות. כלומר, יש 35 מיליון גברים ש... אתה יודע, כל עוד אין פוליגמיה, יש ממש בעיה למצוא אישה. נכון, וזה יוצר גם בעיות של יבוא נשים מפיליפינים וממדינות דרום מזרח אסיה אחרות. נכון, וזה גם בעצם יוצר את הבעיה של הרכב האוכלוסייה, שהאוכלוסייה באמת יש יותר, נקרא לזה זקנים, פחות חבר'ה צעירים שיכולים לעבוד, וחבר'ה משכילים שיכולים לעבוד בעבודות שהן יותר באמת דורשות בעצם צווארון לבן, ולא רק באמת עבודות כפיים ודברים כאלו. תראה, אנחנו בתרבות המערבית רגילים שילודה בדרך כלל גם קשורה, זאת אומרת, יש תכנון משפחה. יש תכנון משפחה ברוב מדינות המערב, אבל פה זה נראה משהו קיצוני. זאת אומרת, אותה אישה מבטאת כנראה משהו רחב יותר, שאומרת, חבר'ה, אתם באופי החברתי, פוליטי, תרבותי שלנו, הגברים בכלל לא נמצאים בבית. זאת אומרת, גידלתם אותנו לתוך סיטואציה שבה אנחנו לא יכולות לגדל ילדים. זה נכון. זאת אומרת, גם מבחינה חברתית, מה שבאמת קרה עכשיו זה שבאמת הגברים הם המפרנסים העיקריים. יש נשים שהן מפרנסות עיקריות, אין ספק, אבל באמת, בערים לפחות, באמת הגברים הם המפרנסים העיקריים, וגם יש בעיה של יוקר מחיה בערים, והיוקר של גידול בילדים, וספציפית יוקר בחינוך. אז לסיום, ממש בקצרה, דורון אלה, עד כמה סביר שהציבור הסיני בהכללה יענה להיתר הזה או לבקשה הזאת, או שאתה יודע, הם יכולים להחליט על 3 ילדים, אבל לא יהיו יותר מאחד, שניים. אז זה ככה. זאת אומרת, הציבור כרגע בממוצע 1.3 ילדים לפר משפחה כרגע, והם לא נהנו גם לשני ילדים. אז באמת אין סיבה גם שהם יענו לשלושה. אז כרגע נראה שהם באמת מסתפקים בילד אחד, והם יתרגלו לדבר הזה.
רון נלה, על השינוי הדרמטי בסין. תודה רבה. תודה. תודה. נעשה עכשיו, כבר עכשיו, הפסקה קצרצרה אחת ויחידה. 2 ומשהו דקות, ואנחנו חוזרים עם המון המון סיפורים מעניינים וחשובים מהעולם. יישארו איתם. התחזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. סטאר 7, טכנולוגיה מתקדמת לשינה נהדרת. שומעים סטאר. חזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. סטאר 7, טכנולוגיה מתקדמת לשינה נהדרת. שומעים סטאר. הוא אומר לי, שמע, זה חשבונית, אני רוצה שתחתום. אמרתי לו, עבודה שלא בוצעה, אני לא חותם. בסכומים של מאות אלפי שקלים. אני מדבר על שליחת עבריינים, אני מדבר על איומים. לא תקבל גיבוי מאף אחד. הוא מדבר עם ראש הממשלה, והוא מדבר עם השרים. אני אומר לכם שיש כאן מעשה שחיתות גס, תשתפו עם זה פעולה אם אתם רוצים. תחקיר אלון דודי, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. להגיד שלום תמורת שלום, זה בלוף. זה הסכם רע מאוד. מדובר על פרויקט להזרמת נפט מהאמירויות. למעשה חטפו את המדינה. לא היה לנו מושג שהרוריה שלו התייעצו איתנו. אף אחד לא ראה את החוזה. רק עוד רומו אותו. מי קידם את העסקה הזאת? אפשר לעצור שנייה? לא. זמן אמת. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... ביקיור לייזר, תאמינו לי. אתם תודו לי. ביקיור לייזר. טפו צ'יפ סולט אנד וינגר. אותו תפוח אדמה בדיוק. בטעם מלח וחומץ. סטנדרטים גבוהים גם באיכות ארוחות הגורמה שמוגשות אצלנו. פלס דיור מוגן. כל מה שטוב בטונה. גם בסטארקיסט מיקס טו גו. מיקס של דברים טובים. סטארקיסט. ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹1 ₹2 ₹
הלוואות. עשיתי את זה קווץ'. מערכת נתוני אשראי של בנק ישראל נותנת לכם את הכוח להתמקח ולקבל הלוואות בתנאים המשתלמים ביותר בשבילכם. חפשו מערכת נתוני אשראי ברשת. הריגתו של הגבר השחור ג'ורג' פלויד לפני שנה כמעט בדיוק במינסוטה העלתה את סיפור הגזענות הממוסדת כלפי שחורים בארצות הברית למרכז הבמה באופן שפשוט אי אפשר להתעלם ממנו יותר. זה לא המקרה עם סיפור אירועי האלימות המאומות בטולסה, אוקלהומה. אירוע שהתרחש ובו נהרגו, נרצחו מאות בני אדם, רובם שחורים, אבל באופן מוזר או שלא נשכח מהזיכרון הציבורי הקולקטיבי, ולאחרונה חוזר אליו ביתר סט. על האירוע, על הסיבות להשכחתו ועל ההשלכות לחזרתו אל מרכז הבמה, אנחנו רוצים לדבר איתך. אורן הארי, עיתונאי, פרשן החוץ. אלן אורן, תודה שבאת. תודה מואב. תכף נדבר על באמת הזיכרון הקולקטיבי, כי זה אירוע שכמעט מוזר שהוא נשכח, כי הוא אירוע מז'ורי. הוא אירוע מז'ורי, הוא שכח. הוא אירוע מז'ורי בהרבה בחינות. לא רק אירוע מז'ורי, אלא כמו שאנחנו יודעים, אוהב, גם מישראל שלנו, ההיסטוריה לא באמת נעלמת, היא נוכחת כל הזמן. וכשלמשל, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ מתחיל את מערכת הבחירות שלו ב-2020 בעצרת בטולסה, באותו מקום עצמו, זה מהדהד לשחורים וללבנים כמובן בארצות הברית כולה. אז על מה אנחנו מדברים? מה קרה שם? האירוע שמצית
את הזעם שהלך והצטבר היה מעצרו של צעיר שחור, שלטענתה של אלמה לבנה בשם בטי פייג' הוא נגע בה, אולי ניסה לאנוס אותה כשהם היו ביחד במעלית. הוא נעצר. עכשיו, באותו זמן וגם שנים רבות אחר כך, מה שקורה לאדם שחור שנוגע באישה לבנה זה לינץ'. זה המצב במקומות שבהם יש את תרבות הלינץ'. אחד המקרים המפורסמים זה אמת טיל, שהסתכל על אישה לבנה, והוא סורס ונרצח באכזריות נוראה. הנערים מסקוטסבורו, זה בעצם העלילה של אל תיגע בזמיר. לענייננו, הוא נעצר, בא המון לבן לעשות בו לינץ', השריף מנסה להגן עליו, אבל באים גם שחורים מאותו מקום הנקרא גרינווד, שזה בעצם פרוור מסגשג להפליא, הרבה יותר מסגשג מטולסה הלבנה באותה עת. זה נקרא וול סטריט השחורה, היו שם עסקים, רופאים, עורכי דין, מספרות, בתי קולנוע, הכל. ויש שם צעירים שבאו ממלחמת העולם הראשונה, והם אומרים בואו נגן על אחד משלנו, וגם הם באים עם נשק חם. מתפתח קרב יריות, ואחרי קרב היריות הזה, במהלך הלילה, הלבנים, שהם רבים בהרבה, מתאספים מחדש ויוצאים לפוגרום. הם יוצאים לפוגרום, זה הפעם היחידה אגב בתולדות ארצות הברית, שבה הפציצו אוכלוסייה אזרחית מהאוויר. מטוסים המריאו, רואים את זה בפרק הפתיחה של הסדרה השומרים, מטוסים המריאו והפציצו שכונה אזרחית. בסופו של אותם יומיים, מדובר על יומיים, 31 במאי, 1 ביוני, זה המצב שנראה שם באותה גרינווד, היא הושמדה. המקום הזה חוסל, נשרף, הושמד. מדברים על כ-300 נרצחים שחורים, היו גם לבנים שנהרגו, ועוד אלפי פצועים, וכל השאר נמלטו מהאזור הזה. כן. ומה שקורה אחר כך, זה נעלם. אז זה לפני שנדבר על, על העלמה, בוא נראה קטע מסרט דוקומנטרי ששודר הלילה ב-NBC, שחוזר אל אותם יומיים אפלים, בטולסה, אוקלאומה, היום לפני 100 שנים. Yeah. In less than 24 hours, that mob turned 35 square blocks of unparalleled black economic prosperity into smoldering ashes. We saw coming up the mall four men with torches in their hands. When my mother saw them coming, she said, you get up under the bed, get up under the bed. They set our house on fire and went right straight to the curtains and set the curtains on fire. אורן, אתה יודע, דיברתי היום עם ישראלי, יליד ארצות הברית, שאמר לי, רק כשהגעתי לדוקטורט, באמריקה, והוא יליד אמריקה, בכלל נחשפתי לסיפור הזה, בטח למימדיו, למה הוא הושכח ואיך זה קרה? יש לזה המון תשובות שזה אומר בעצם אין תשובה אחת ויחידה. קודם כל יש את ההתמקדות במלחמת האזרחים. ואז האמריקנים הלבנים הטובים סיפרו לעצמם שאומנם הייתה עבדות, אבל הנה בא לינקולן והצהרה, והנה העבדים שוחררו, והנה אנחנו the greatest country on the face of the earth. ואם היו כמה תקלות קטנות כאלה, זה היה בדרום הרחוק הגזעני, וגם זה נפטר עם מרטין לותר קינג, ותראו כמה אנחנו נפלאים. אבל זה לא נכון. אוקלהומה היא מדינה אחרת. עכשיו, זו הייתה טריטוריה. הם רק קיבלו, הפכו להיות מדינה 14 שנה קודם לכן. זה היה איזה אקס-טריטוריה עם קוקלוקס קלן, שהיה אז בסיאו, בשנים האלה, שנות ה-10 וה-20. באינדיאנה היו מיליוני אנשי קוקלוקס קלן, וזה בצפון, זה לא בדרום החשוך והנבער. ומכיוון שלא נשארו הרבה עדים, מכיוון שהמקום נחרב וכולם נמלטו ממנו, היה קל מאוד להשכיח אותו. עכשיו, עשו חקירה. עשו חקירה כמובן, לא העמידו לדין אף אחד, חבר המושבעים, הלבן, כולו, פסק שהאשמה היא על השחורים, ובזאת זה נגמר, לא היה אינטרס להעלות את זה, אבל, כמו שנאמר, ההיסטוריה דינה לצוף, בסופו של דבר. זה לקח הרבה מאוד זמן, אבל חלק מתנועת Black Lives Matter, שהיא תנועה בעייתית מסיבות אחרות, אבל הם באים ואומרים, וצריך להקשיב להם, שהאירועים זה לא רק ג'ורג' פלויד, האירועים זה לא רק מרטין, בזמנו של אובמה, האירועים המפורסמים במיזורי. זה לא רק האירועים האלה, יש פה משהו מתמשך. יש גזענות ממוסדת, אף אחד לא לקח אחריות, לא אמר שאנחנו אשמים, לא ביקש סליחה, הדברים האלה לא קרו ועדיין לא קורים. ואם יש דיון על העבר, אז הדיון הוא ברובו של הלבנים שאומרים למה אתם מפילים את האנדרטות של הגיבורים הנפלאים שלנו, הגנרלים של הקונפדרציה ומנהיגי הקונפדרציה. מבחינת השחורים, זה
אתם יודעים מה, אני לא אגיד הנאצים, אבל זה בהחלט אנדרטאות של נניח משתפי פעולה עם הנאצים, אותם אנשים שהלבנים בדרום בוודאי חפצים כל כך בעיקרם. ורק בשנות ה-90, דווקא בעקבות יוזמה של לבנים מתחילה איזושהי חקירה לאחור, ועדת חקירה, שגם פוסקת סוג של פיצויים, ואני רוצה שנראה את אחד האנשים מהקהילה השחורה, שמדבר על הצורך הזה בפיצויים גם כל כך הרבה זמן לאחור, וזה לא עניין של ממון בלבד, הנה. It highlights how the oppression and exploitation of African and persecution of African Americans did not just stop at 1865. It continues on even to this day. And so that highlights the narrative that HR 40 really is not just about slavery, it's about the treatment of black people in this nation. אורן, התחלנו, כן. אתה דיברת לפני יום או יומיים, דיברת עם חברינו דוקטור בני פירסט על הפיצויים שגרמניה מוכנה להעביר לנמיביה. ארצות הברית לא מוכנה לזה ולא תהיה מוכנה לזה, כי זה סכום שהיא לא יכולה לעמוד בו וגם לא מוכנה לקבל את זה, זה לא יהיה. אבל במינימום של קבלת אחריות, כאשר אנחנו רואים את האירועים האלה ואת הדברים האלה, זה בדור של סבא וסבתא של הצעירים השחורים של היום, בחלק מהמקרים של ההורים שלהם. זה דבר שמבחינתם זה נמשך, זה היסטוריה מתמשכת, וחלק גדול מההתגייסות של הקהילה השחורה בבחירות האחרונות והזעם שלהם על כך שכעת במדינות מסוימות, אותן מדינות דרום, מנסים להגביל את זכות הבחירה שלהם בכל מיני טריקים משפטיים, מבחינתם זה המשך טולסה. גם הלילה בטקסס, וכמו שתמיד אומרים, שובו של המודחק, כמה שלא כן. תקבור אותו, יחזור בעוצמה כפולה ומכופלת. נדמה שזה גם הסיפור של טולסה. 300 איש נרצחו שם בשני לילות בלבד, 100 שנים אחרי. אולי צדק מאוחר, לפחות במובן הציבורי. אורן הארי, תודה, תודה רבה. תודה לך ולהתראות. עכשיו אנחנו אלה קוריאה הדרומית שם. בתוך 20 שנה בלבד הצליחו להכפיל בעשרות אחוזים את שיעור הפסולת הממוחזרת במדינה ולהפוך למובילה העולמית בתחום. סיפור חיובי דווקא על משבר האקלים והיכולת לשמור על הסביבה שלנו בכתבתה של מאיה רחלין, הנה. ארוחה מסורתית קוריאנית משאירה את הסועדים שבעים, לפעמים הרבה לפני שסיימו את האוכל מהצלחת. Généralement en Corée, vous avez donc le plat principal et ensuite ce qu'ils appellent les banchan, donc tous les à côté, du kimchi, du hakko, des petits poissons et ça bah comme c'est à volonté, les gens ont tendance à en demander en quantité et il arrive que ça reste sur la table. אבל בסופה של כל ארוחה, במסעדות הקוריאניות לא זורקים את כל השאריות סתם כך לפח. כל קליפה או ביס שנותרו עוברים למחזור. לפני 20 שנה מחזרו בקוריאה הדרומית אולי 2% מכלל הפסולת. היום היא המדינה הממחזרת בעולם. 95% משאריות האוכל מגיעות למחזור. במסעדות ובבתים הפרטיים יש כלי שמיועד לשאריות. ממלאים אותו עד לתפוסה מלאה ומוסרים למחזור. על כל פח כזה שמלא בזבל, האזרחים משלמים לרשויות. יש גם שיטות מתקדמות יותר למדידת השאריות שנזרקות. Wu disposes of the food waste in bags bought from the city and tracks her food waste with a radio frequency ID card. Wu taps the card to register the household and dumps her food waste into the bin, which logs how much waste she'll be charged for. At the end of the month, depending on how much food we wasted, we get charged and we get a bill on it. How much do you normally spend on that bill? It's only $2 to $3, so it's not too much. It's very minimal. הפחים נאספים במסעיות כמו זו. חולה כזה יש מלא. ניגוד שימאגו. ובמיוחד בחורף, חורף. אני אנהג את זה. ועוברים למפעלים, שם הפסולת הופכת לקומפוסט או לדלק ביולוגי. It dries the food waste and turns it into animal feed in just 3 hours. יש גם אתגרים בדרך. מאות מתקני מחזור עובדים בלי רווח, ועדיין יש הרבה מאוד פסולת. אבל ברשויות רואים תוצאות טובות בשטח. As the awareness increases, I can say that out of 1,000 households, there are about 10% to 15% of households that do not produce any food waste at all. As we receive more support, I see we are on the right path to save the environment and more recycling. השיטה הקוריאנית אמנם עוד לא מושלמת, אבל היא מספיקה כרגע בשביל לעשות שינוי אמיתי.
מוזיאון הלובר, פריז, מכירים? בטח מכירים. כמה זמן הוא קיים? 228 שנה. מי ניהל אותו עד היום? רק גברים. כן, רק עכשיו, כמעט 230 שנה לאחר הקמתו, מונתה אישה ראשונה לניהול המוזיאון החשוב בעולם. מה ההשלכות של הסיפור הזה? למה הוא קורה דווקא עכשיו? עוד המון המון שאלות. אלייך, רותי, דירקטור, עוצרת אומנות עכשווית, מוזיאון תל אביב לאומנות, אלן. אלן. לורנץ דקר, נכון? כן, השם? הגיע הזמן. הגיע כן, הזמן. שזה יקרה, כן. מה, עד היום, זאת אומרת, זה היה מין תקרת זכוכית, היו רק עוצרות, או במוזיאונים חשובים בעולם בכלל לא היו, תני לנו איזה אוריינטציה. תראה, יש כבר לא מעט מנהלות של מוזיאונים גדולים, גם לורנס דקאר עצמה עד עכשיו ניהלה את האורסי והאורנג'רי, שהם גם מוזיאונים מאוד חשובים כשלעצמם, ויש גם גלריות הטייט בלונדון, בבריטניה, גם מוזיאון מאוד חשוב, גם מנוהל על ידי אישה, הניו מיוזיאום בניו יורק, אני שולפת כרגע כמה שמות שעולים על דעתי, ובכל זאת, הלובר, כמו שאמרת, זה באיזשהו אופן המוזיאון. כן. מוזיאון באי הידיעה, גם אחד המוזיאונים הוותיקים ביותר, המפורסמים ביותר והיוקרתיים ביותר. לכן, יש בזה משהו סמלי, בזה שאישה הפכה להיות למנהלת ראשית של הלובר עכשיו. בוא נשמע אותה, לורנס, תכף נמשיך, לורנס דקאר, כן. המנהלת החדשה של המוזיאון החשוב בעולם, הנה. Le musée est une chambre d'écho de la société. Le musée n'est pas coupé de la société, il est au cœur de la cité. Regardez le Louvre, il est au cœur de Paris, il est au cœur d'une des plus grandes capitales du monde. Il a toujours reflété le monde qui l'entoure. Il n'est pas simplement un lieu de conservation et de préservation, il est un lieu de transmission. Et pour transmettre, il faut écouter le public, les sensibilités Parfois d'aujourd'hui. Parfois ça fait peur, Laurence Descartes, pour eux. Ruti, האם עבר לעניין העניין עצמו, כן? כמו שאישה תמונה למנכ״ל משרד ממשלתי או לחברה גדולה, יש גם עניין בתחום האומנות. זה משנה את מה מוצג במוזיאון שהניהול הוא נשי ולא גברי באיזשהו אופן. הוא משפיע על התחום. תראה, אם מקשיבים לה, ללורנס דקאר, למה שהיא אמרה ברעיונות הלא מעטים שהיו לה בשבוע האחרון, בימים האחרונים, מאז שהיא מונתה, היא מדברת על הכללה. על לכלול כמה שיותר דברים. היא אומרת שהלובר זה המוזיאון של כל האומנויות ושל כל האנשים. זאת אומרת, היא מדברת על איזו אינקלוסיביות. מה זה אומר? מה לא היה שם עד עכשיו, למשל? קודם כל, הלובר זה מוזיאון של אומנות העבר, זה אומנות קלאסית. אבל למשל, להציג תרבויות אחרות, תרבויות שהן לא רק תרבויות המערב. לתת מקום לאומנים שלא היו, נכנסו באופן טבעי לקאנון. לתת מקום לנשים, למשל, גם בין השאר. אז מצד אחד, נשים שמנהלות את המוזיאונים הגדולים האלה בהחלט מדברות על הכללה. מצד שני, דווקא במוזיאונים מהסוג של הלובר, או של הבריטיש מיוזיאום, או של המטרופוליטן, יש גם תהליך בלתי נמנע של היפרדות מדברים. ולורנס דקאר היא אישה שמדברת לא מעט על זה שצריך להשיב יצירות אומנות, אם הם הגיעו בדרכים אפלות, לא חוקיות, עקלקלות, לאוספי המזון. את מדברת על כל העניין הקולוניאליסטי, כן? אני מדברת האובליסט על העניין הקולוניאליסטי, כן. על יצירות שהגיעו מאפריקה דרך הקולוניאליזם, או יצירות שהגיעו למוזיאונים, כי הם נבזזו בתקופת הנאצים, והם הגיעו אחר כך למוזיאון. ולורנס דקאר, אגב, הייתה אחראית על החזרה של ציור מאוד חשוב של גוסטב קלימט, מהאוסף של מוזיאון אורסי לבעלים היהודיים שלו. כך שזה שני צעדים כאילו נוגדים. מצד אחד אינקלוסיביות, לכלול כמה שיותר לתוך המוזיאון, מצד שני גם לדעת להיות אמיצים מספיק כדי לוותר על דברים שהם בתוך המוזיאון. תגידי, בעולם האומנות, לעניין המגדרי, הוא שונה במשהו? זאת אומרת, זה שהיא לא התמנתה, עד היום לא מינו אישה. זה כמו שעד היום לא, אין כמעט נשים בעמדות הבחירות בגופים נורא גדולים, או שמשהו שם קצת אחרת. אני מכיר המון עוצרות יותר מאשר עוצרים, למשל. את מבינה? זאת אומרת, מה קורה שם? נכון, יש באמת הרבה יותר עוצרות, אבל בדרגות הניהול הבחירות אתה תמצא בכל זאת מעט יחסית נשים מנהלות. זה כמו באמת בתחומים שונים אחרים בעולם. אבל מעניין להסתכל גם עכשיו על הרגע הזה, זה לא קורה במקרה. כל נגיד, אני חושבת ששני העשורים האחרונים, בעצם מתחילת המאה ה-21, אנחנו רואים תהליך סוחף של כניסה יותר ויותר של נשים לעולם האומנות, גם כנשים יוצרות,
אבל גם כנשים בעמדות ניהול. כן. ובמקרה, השבוע בפריז, גם נפתחה תערוכה שהיא מאוד מעניינת בהקשר הזה, בפומפידו, לא בלובר, הלובר כן. זה מוזיאון כאמור של אומנות קלאסית, הפומפידו זה מוזיאון של אומנות ושם אני יוצא מודרני. אותך, כי זמננו כבר, כן. אנחנו חורגים מעבר לסוף הזמן, ושם יש, נגיד רק בפומפידו, יצירות, תערוכה של נשים יוצרות, אימפרסיוניסטיות, של... שחשבנו עד עכשיו שמדובר רק בגברים. הנה, חדשות טובות שסיימנו את התוכנית. לא, של נשים שעושות אומנות מופשטת. רותי דירקטור, המון המון תודה על השיחה הזאת, מנהלת ראשונה בהיסטוריה של הלובר, המוזיאון החשוב בעולם. בפריז, תודה. תודה. זהו, עד כאן העולם היום שלנו לערב זה. אנחנו נשוב מחר, יום שלישי, אותה השעה, 6:30. שיהיה לכם המשך ערב נעים, להתראות.